אני ירדן, והערך שבחרתי לקדם הוא שוויון הזדמנויות. הסיבה שבחרתי בערך זה היא מכיוון שאני מאמינה שלכל אדם מגיעה הזדמנות שווה בכל תחום אותו הוא בוחר ללכת ולעשות. והמטרה הסופית שלי בסופו של דבר לעזור לילדים שכרגע אין להם את האמצעים האלה, להגיע למצב שהנקודת פתיחה שלהם בחיים היא שווה לכל אדם אחר. אם אתם מאמינים כמוני בערך הזה, אתם מוזמנים להצביע לי. תודה רבה לכולם.